תא הכתבים, שלום, שלום לדוד אלימלך. שלום, יניר קוזין. טוב, נתחיל בזה. שר האוצר אביגדור ליברמן הפתיע היום כשכתב בחשבון הטוויטר שלו כך. ישנה סתירה מובהקת בין חוק הלאום בגרסתו הנוכחית לכל דברי השבח לגיבור ישראל, סגן אלוף מחמוד חיר אל-עדין, זיכרונו לברכה. עוד הוסיף ליברמן וכתב, זו הזדמנות לתקן את חוק הלאום ולקבע את מגילת העצמאות כחוק יסוד. אני קורא לאופוזיציה ולקואליציה לחשב מסלול מחדש, ובמקום להסתפק במילים כמו אחים לנשק לחברה הדרוזית, לעשות את הנדרש. יפה, מרשים. אבל רק עכשיו, רק אחרי האישור לפרסם את שמו של גיבור ישראל, האם ישראל ביתנו לא ידע את הדברים האלה כשהצביע בעד חוק הלאום לפני כמה שנים? בינתיים ליברמן מרים את הכפפה, וחבריו מגוש המרכז שמאל בקואליציה לא מחמיצים את ההזדמנות. גם כחול לבן וגם מרץ הודיעו כי ביום ראשון יעלו לוועדת השרים לחקיקה את חוק יסוד השוויון שיקבע, כמו במגילת העצמאות, שכולם שווים, ואסור להפלות על רקע הדת, גזע, מין וכו'. כמה חבל, שוב, שמותו של אדם הוא זה שמהווה טריגר לשיפור זכויותיהם של החיים. וזה לא קורה גם בלי האובדן. כן, בחודש ינואר האחרון ראש הממשלה נפתלי בנט הבין במהלך העברת חוק החשמל שהוא צריך להתעסק יותר בענייני הכנסת והפוליטיקה מאשר בענייני הממשלה בנעים לו לדבריו. בנט נקלץ לעזרת חברי ימינה כשיצא להגנת חברי הכנסת אורבך וקלפון במליאת הכנסת אחרי שהותקפו כי נטשו את האידיאולוגיה שלהם. לימים בנט הזניח את הפוליטיקה ולא שם לב שיושבת ראש הקואליציה שלו חמקה לו בין האצבעות. בסוף השבוע האחרון נדמה שבנט הבין את הלקח וחשש קל הביא אותו להדיח את חבר כנסת שעל פניו נאמן. לפחות כך בנט בעצמו כתב, ואולי זה בגלל פרנויה שעלולה לעלות לו בכיסא. האם זה המסר שבנט רוצה לשלוח לחברי הכנסת שנותרו? מהגנה מתפרצת להפקרה? האם בנט מאמץ פרקטיקות פרנויה פוליטיות של קודמו בתפקיד, או שמא ידע לזהות בזמן מהלך פוליטי מעל ראשו? משפטי נתניהו, דרמה במשפט ראש האופוזיציה, התביעה מבקשת לתקן את מועד פגישת ההנחיה בין נתניהו לעד המדינה שלמה פילבר. איומים על ראש הממשלה. המשטרה עצרה חשוד נוסף באיומים על ראש הממשלה נפתלי בנט, תושב אלעד בן 51, שעל פי החשד התבטא בדבר הצורך לפגוע בראש הממשלה. המשטרה העריכה ביממה את מעצרה של אילנה ספור תחניה, חשודה ששלחה מכתבי איומים כדורים לאשתו ובנו של בנט. המהומות בהלוויית העיתונאית. אחרי הגינויים באירופה ובארצות הברית, מפכ"ל המשטרה קובי שבתאי הורה לחקור את אירועי הלוויית העיתונאית, מסקנות צוות הבדיקה כבר בימים הקרובים. כוננות מוגברת היום במערכת הביטחון באירועי יום הנכבה. וגם מלחמת רוסיה ואוקראינה, הקשיים בהתקדמות הכוחות הרוסיים. משרד ההגנה הבריטי טוען ייתכן שרוסיה איבדה עד כשליש מהכוח הקרקעי באוקראינה. נשיא פינלנד אישר, נגיש בקשה להצטרף לברית הצבאית של נאטו. שוב שלום לכם, תא הכתבים של יום ראשון, שלום נדב אלימלך. שלום יניר קוזין. טוב, אז האם בקואליציה מתכוננים לבחירות? למרות המאמץ לשמר את מרכיבי הממשלה בשבוע שעבר, היום בנט וגנץ התעמתו בישיבת הממשלה, ושר המשפטים גדעון סער מתח ביקורת פומבית על ההחלטה להכניס פועלים מרצועת עזה לישראל. נרחיב על כך עם מנכ"לית ימינה סטלה ויינשטיין שתהיה העורכת שלנו כאן, והיועץ האסטרטגי רונן צור, וגם על המתיחות הביטחונית ותחקיר מותה של שירין אבו אקלה והתגובות בעולם לאלימות המשטרתית במהלך הלווייתה, עם סגן אלוף מחמוד חיר, סגן אלוף, סליחה, מחמוד חיר עדין שנפל ברצועת עזה. נדבר עם חברו, חבר הכנסת מופיד מארי, וגם על קמפיין ציבורי חדש נגד רשלנות רפואית. אז לפני שנתחיל, בואו נדבר רגע על מה שקורה, ממש מתפרסם ברגע האחרון. המדד, מדד המחירים לצרכן, עולה עלייה משמעותית. לא שזה מאוד מאוד צריך להפתיע אתכם, וזה כמובן גם עולה לנו בכיס. על כך ועוד אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום, וערב טוב לעינב קרנר, כתבת הצרכנות של גלי צהל. שלום עינב. שלום לכם, ערב טוב. בסדר, אז ערב טוב גם לך. אנחנו בסדר בסך הכל, רק שהאינפלציה ממשיכה לטפס כבר 4%.
נכון מאוד, זה בהחלט האינפלציה הגבוהה ביותר ב-11 השנים האחרונות. צריך לומר שזה בהתאם לתחזיות של הכלכלנים, גם המדד שעלה ב-0.8% בחודש אפריל, וגם שהוא השלים את העלייה הגבוהה הזו של 4%, זה בהחלט נתון שצריך להדאיג את מקבלי ההחלטות. כאמור, האינפלציה כבר חודש שלישי ברציפות חוצה את הטווח שהגדירה הממשלה לטווח של בין 1% ל-3%, והמספרים האלה ככל הנראה רק ילכו ויגדלו. אנחנו עדיין בשיא משבר כלכלי עולמי, מחירי הדלק שממשיכים לזנק, החיטה שעוד צפויה לזנק, מחירי השינוע, ההובלות, הסחורות בעולם, וכל זה יכביד על האינפלציה. וצריך לומר שאם מנסים להסתכל באמת על העליות הבולטות, אז אנחנו רואים בסעיף של ירקות טריים עלייה של 5.5%, זו בהחלט עלייה מאוד גבוהה, וזו לא פעם ראשונה במהלך השנה האחרונה. גם מחירי הדירות ממשיכים לזנק. זה הסיפור, נראה עינב, עניין של מחירי הדיור, 16%. צריך לומר שזה הסיפור, עינב, ואולי תנסי לתת לנו אור בזה, כי גם שר האוצר בעצמו, גם הממשלה הזאת אומרת, אנחנו לא נצליח להתמודד עם זה. זאת אומרת, שמענו אותם אומרים את זה, אבל המחירים פשוט ממשיכים לעלות, איך זה הגיוני בכלל? אני רק רוצה להזכיר לכם שלפני כשנה שר האוצר ליברמן אמר שהמחירים ירדו מתחת, יגיעו אולי ל-12%, ואנחנו רואים שהמחירים רק הולכים ועולים ועולים ועולים, גם כשהם שינו את התקליט ואמרו שאנחנו נבלום את עליית המחירים, זאת אומרת נעצור, שזה לא יעלה מעבר, אנחנו רואים שכבר חודש שלישי ברציפות המחירים באמת עולים למספרים לא הגיוניים. תראו, החודש אגב, מבחינת, אם מסתכלים גם על נתון נוסף, שהוא גם מראה איזשהו מדד על מה שצפוי לקרות בחודשים הבאים, אז זה המשכנתאות למשל. החודש אנחנו רואים ירידה מאוד מאוד חדה של כמעט 30% ביחס לחודש מרס. הישראלים נתנו החודש באפריל רק 10.5 מיליארד שקלים היקף המשכנתאות, וזה יכול לנבוע מכמה סיבות. גם מהמס משקיעים שעלה לרכישת דירה שנייה, גם בגלל לחם הפסח שהיה, וגם בגלל הריבית שעולה. עכשיו, השאלה, האם זה יצנן את המחירים? לא בטוח, אבל יכול להיות מאוד שאם הצרכנים יראו שכל המסביב מתחיל להתייקר, גם הריבית, גם תשומות הבנייה שהוא עולה, וזה ישפיע על מי שיקח בהמשך משכנתה, אז יכול להיות שזה יקרר קצת את השוק, ואולי הקבלנים יבואו ויגידו, רגע, אז אולי אם ככה, אין ברירה, צריך להוריד את המחירים. לא בטוח שזה יקרה, כי בסוף התוצאה והפתרון המתבקש במצב הזה שהמחירים רק נוסקים, זה הגדלת ההיצע, וזה עדיין אבל לא זה קורה. תמיד הסיפור, הגדלת ההיצע, עינב, וזה לוקח המון המון זמן, וזה לא מה שקורה עכשיו. דירה בהנחה זה משהו שיכול לצמצם קצת עליית המחירים, או שזה פשוט יעלה גם ככה את הביקושים, ולא עשינו בזה שום דבר? או שגם המחירים של הדירה בהנחה יעלו בסופו של דבר? אתה נותן פה נקודה מאוד מאוד חשובה, כי תראו, דירה בהנחה, באמת צריך להגיד, גם להגיד את המילה הטובה, אין ספק שהיא מביאה הנחות מאוד משמעותיות, של כמעט מיליון שקלים בדירות מסוימות. אבל אם לוקחים עכשיו גם את העלאת הריבית, גם את מדד תשומות הבנייה, שהריבית אגב יכולה להגיע אפילו ל-2% במהלך השנה הקרובה, ואפילו יותר מזה, זה כבר משנה את הכללים, וגם דירה שקיבלנו בהנחה מאוד גדולה, לא בטוח שהיא תשתלם בהמשך. ולשאלתך, אני חושבת, וגם מה שככה אומרים לי גורמים בשוק, שהמחירים עשו, הדירה בהנחה דווקא הציפה את השוק, זאת אומרת, מתוך 120 אלף דירות, רק 10,000 זוכים. זאת אומרת ש110,000 משקי בית צמאים לדירה, וככל הנראה הם יעשו הכל כדי להשיג את הדירה הזו, אז לא בטוח שזה הפתרון במצב הזה. להפך, הוא רק מחזיק את הבעיה ומגדיל אותה. עינב קרנר, כתבת הכלכלה והצרכנות של גלי צהל, תודה רבה לך. תודה רבה לשניכם. טוב, יניר, אנחנו עכשיו רוצים לדבר על מה שקורה במפלגת ימינה, אם תרצה. קורה משהו במפלגת ימינה? לא מאוד רגוע ושקט שם. אבל שעה לפני כניסת השבת, השר הדתות מתן כהנא, חבר ימינה, איש הכי נאמן בימינה לראש הממשלה, מודיע להתפטרותו מהתפקיד, חוזר לכנסת, מדיחים את יום טוב כלפון. כל המערכת הפוליטית רוגשת וסוערת, צריך לומר, שעה עד כניסת השבת, זה אז מתחיל לדוח. אז השאלה אם כשעושים את זה דקה או שעה, יותר נכון, שעה באמת לפני כניסת השבת, אפילו 47 דקות אם אתה ממש עקשן, אם עושים את זה כדי לגרום ליום טוב כלפון לא להגיב,
או שעושים את זה כי יונטוב קלפון ביקש. אז אני הבנתי שיונטוב קלפון ביקש, כדי שההתפטרות שלו תיכנס לתוקפה רק הערב בשעה שש. רק ממש לפני שעה, צריך לומר, כבר כן. יונטוב קלפון לא נחשב חבר כנסת. אפשר לקרוא לו סתם יונטוב, בלי חבר הכנסת יונטוב קלפון. הוא מבקש את זה, הוא רצה לעשות עוד כמה דברים היום, בכל מקרה הסערה הפוליטית גרמה לו להסתגר, אפילו לא להגיע אל הכנסת, ויש חבר כנסת חדש ישן, חבר הכנסת מתן כהנה. אם זה מה שיעשה עכשיו שקט בימין, הנדב, אני מסופק. אבל תראה, בהודעה לעיתונות שיצא לפחות, מתן כהנה אומר, אני בא לחזק את הקואליציה. יכולת מתן כהנה לחזק את הקואליציה גם בתור שר מהצד, אתה לא דווקא צריך להיות חבר כנסת. נכון. מה גם שעכשיו ראש הממשלה רוצה להחזיר בחזרה את מתן כהנה להיות שר הדתות. הוא יהיה סגן שר, זה לא צריך את אישור הכנסת, נכון. אישור הממשלה. אבל יש רצון כזה להחזיר בחזרה את מתן כהנה להיות שר. אז איפה פה החיזוק? איפה פה אין חשש מיום טוב כלפון? בדיוק. איך כולם אומרים, לא, אין חשש ממנו? למה להחזיר את מתן כהנה אל הממשלה כדי שיחזק את הקואליציה אם לא בשביל להדיח את יונטוב קלפון? אז בואו ננסה לבקש ממישהי תשובה. מנכלית מפלגת ימין, סטלה ויינשטיין איתנו. שלום לך. מה שלומכם? בסדר גמור. תספרי לנו מה קורה במפלגה שלך, כי אתם אומרים אין חשש, לא חששנו מיונטוב קלפון. אפילו גם ראש הממשלה אומר לו שיכול להיות שהוא אולי עוד יחזור להיות חבר כנסת. אז אם אין חשש, למה לעשות את המהלך הזה? תראה, אין ספק שאנחנו נמצאים באיזושהי תקופה של ספינה שקצת רועדת, ונורא נורא חשוב לנו לייצר את הקואליציה במקסימום האפשרי. אין ולא היה שום חשד בחבר הכנסת יונטוב קלפון, מדובר בחבר הכנסת ראוי, שעשה עבודה מדהימה בתחום תפקידו ובכל הדברים שעשה, והוא מבין את המצב שאנחנו נמצאים בו היום, הוא מבין את הצרכים שהביאו את המפלגה ואת ראש הממשלה לקבל את ההחלטה הלא פשוטה הזאת, שעכשיו עושים את המקסימום, כדי שגם לצורכי נראות כלפי שאר החברים לקואליציה, נראות כלפי התושבים, אנחנו עושים הכל כדי שהממשלה הזאת תמשיך לעבוד בצורה הטובה ביותר למען הציבור במדינת ישראל, וגם לפעמים צריך לשלם איזשהו מחיר לוותר, אני מקווה מאוד באופן זמני. אז יכול להיות שיונטוב קלפון, אז תלה, יכול להיות שיונטוב קלפון שילם את המחיר שאולי על חשבון חברי כנסת אחרים, כדי שיראו ויראו, אולי שירלי פינטו לדוגמה, להזיר אותה? לא, לא, זה לא יראו ויראו, זה יותר באמת אקט של ייצוב כללי, זה לא ממש, זה ממש לא, אנחנו לא מתנהלים בירו ויראו, כרגע יש תקופה מאוד לא פשוטה, אנחנו הולכים לקראת תקציב, אנחנו צריכים all in את כל החברי כנסת, את כל השרים שלנו, עבודה מאוד מאוד קשה, וזה נעשה אך ורק בשביל לייצב את הספינה הזאת, אבל הספינה הזאת שלא יהיה טעויות, היא ממשיכה לשוט, הממשלה תמשיך להתקיים, ותמשיך לעבוד קדימה. סטלה, אני חייב לשאול אותך, יש איזה קשר לוגי בדברים שאת אומרת, שאני לא מצליח להבין, אולי אתה צריך להסביר לי. זאת אומרת, צריך לחזק, צריך שכולם יהיו all in, צריך, אנחנו מגיעים לימים מאתגרים. למה לא להגיד את האמת? להגיד שיום טוב קלפון, הוא היה קצת הבטן הרכה של עשייה, ויכול להיות שבעוד ביום מן הימים היה אפשר להעביר אותו באיזושהי הצבעה קריטית, איזו הצבעת אמון או הצבעת אי אמון בממשלה, והשלב הזה היה פשוט מפיל את הקואליציה הנוכחית. ולומר, אנחנו רוצים בן אדם שהוא נאמן 100% לנפתלי בנט, ולא כזה שנאמן 60%. מה הבעיה להגיד את זה? חבר הכנסת חלפון היה נאמן 100%. אז למה להחליף אותו? אז אם הוא אולין, למה להחליף אותו? וגם עכשיו, אני אבוא ואחדד את הדברים הבאים. קודם כל, בלי קשר, קהל הצופים צריך לדעת שלחבר הכנסת נורווגי אין באמת אפשרות להפיל ממשלה. החקיקה היא כזו שתוך 48 שעות אפשר להחליף אותו, אז לא באמת זה נמצא בתחום אחריותו של האב חבר כנסת נורווגי, כן להפיל או לא להפיל. כן היה צורך בציפוף שורות, כלפי חוץ גם, וגם להראות לציבור שאנחנו עושים הכל כדי שהממשלה הזאת תמשיך לעבוד למענם. וזה מעשה שגם יונטון קלפון הבין אותו טוב מאוד, זה לא הבטן הערכה, אלא כמה שהם צריכים, יכול להיות שאולי יש אחד ויחיד. סטלה, יכול להיות שאולי יש חשש כלשהו שיום טוב באמת יחזור לכנסת, אז כדי שהוא לא יחזור לכנסת ויהיה במומר. מה שנקרא, כן, ממומר לעשייה, ולא יהיה חלק ממנה, והפעם כשהוא יחזור הוא לא יהיה נורווגי, כן, אלא יהיה חבר כנסת מן המניין, אז אולי יש חשש כזה, ולכן אתם רוצים לחבק אותו.
אנחנו מחבקים אותו כי הוא עשה עבודה מדהימה. אני עבדתי איתו. אגב, מה הוא עשה, אסתר, כשאת אומרת עבודה מדהימה? את יכולה למנות את הדברים שעשה בשנה האחרונה? לא, כמובן. קודם כל, אני חייבת להגיד לך שעבדתי מאוד צמוד אליו בכל מה שקשור לנושא של העולים מאוקראינה ומחבר העמים לשעבר. בתקופה המאוד המאוד לא פשוטה הזאת, הוא השקיע את כל כולו כעולה חדש לשעבר, כדי להבין בדיוק את הבעיות, לא פחד להיכנס לעובי הקורה, למצוא פתרונות. רק ממש שבוע שעבר מצא גם פתרונות לילדים עולים. כל הזמן היה סביב הנושא הזה, הנושא הזה היה מעל ומעבר בשבילו. גם הנושא של יהודה ושומרון, גם הנושא של הבנייה בהתנחלויות, בהתיישבויות שאנחנו רואים עכשיו, הוא תמיד הוביל את השיח הזה, והוא עשה עבודה מדהימה, חקיקה, פשוט בין החוקים המוכשרים בכנסת הזו, אני מצפה ומקווה שהוא יחזור, ואתה יודע מה? כן? הלוואי וגם לא בפריל, לא כנורווגי, אלא אפילו עם מעמד חזק יותר, אני יודעת שיוכל לתת עבודה נפלאה. אם שיקלי ירצה מתישהו אי פעם להתפטר מהכנסת, כנראה מה שלא יקרה בקרוב. אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת, סטלה אדמן, מנכ"לית ימינה. זה דברים שקורים בלשכת ראש הממשלה, ואני רוצה לדעת איך זה משפיע על יושב ראש המפלגה שלך, וזו ההתפטרות של שמרית מאיר, היועצת המדינית של ראש הממשלה. היה שם הרבה דם רע, בעיקר בין אנשי ימינה או אנשי הבית היהודי, הקלאסי, כמו טל גנצבי ואחרים, וזה גרם לה לצאת החוצה, אחת האנשים הכי קרובות לנפתלי בנט. איך מקבלים את זה אצלכם במפלגה? היועצת שמרית מאיר, היועצת המדינית, קודם כל אני חייבת להגיד שמהעיקרות שהייתה לי איתה, מדובר מאחת מנשות המקצוע הטובות ביותר, אני אישית המון פעמים בנושאים מדיניים, ולא רק התייעצתי איתה, אני חושבת שאישה מרתקת ויוצאת דופן בחריפות שלה, ואני למדתי ממנה המון, ואני רוצה מכאן להודות לו על כך, על זה שבאמת היא תמיד הייתה שם להקשיב ולייעץ. ראיתי את התחקירים, ראיתי את הכתבות בדיוק כמוכם, אבל בסופו של דבר בעיניי זה קצת רק דיון רכילותי ותו לא. התפקיד שהיא ביצעה, התפקיד לא פשוט, עם לחץ מאוד קשה, זה לא פשוט להיות חלק ממשפטה של הממשלה. אז מה, היא היה לה קשה והיא לא רצתה להמשיך יותר? זה מה שאת אומרת? לא, אני חושבת שבסופו של דבר בחרה, כמו שהיא יודעת, אני חושבת שאין פה יותר דרמה ממה שמנסים לצייר. התפקיד במשרד ראש הממשלה הוא לא פשוט, יש בתוכו המון לחצים לכאן ולכאן. אבל את יודעת, אז כמו שאמרת, את מכירה את הטענות ששמרית מאיר משכה את כל הספינה הזאת שנקראת לשכת ראש הממשלה, ביחד עם ראש הממשלה, לכיוון הרבה יותר מדיני, פוטין, אוקראינה, דברים כאלה. מה שקרה בסופו של דבר זה שהבית של ראש הממשלה, ימינה, קצת התחיל להתפורר, וראינו את מה שקרה עם סילמן, ושיקלי, ואחרים, ואביר קארה. והתפיסה היא שעכשיו ראש הממשלה התמקד יותר במה שקורה פה בארץ, בפוליטיקה, בימינה, ופחות בכל מיני דיבורים על יוזמות מדיניות גדולות. את יכולה לאשר את זה? אני חושבת שאנחנו קצת לא מבינים מה תפקידה של היועצת מדינית, או יועץ מדיני. אנחנו מבינים, השאלה היא מי הבינה. התפקיד של יועצת ויועצת מדינית זה לדאוג לייעץ בנושאים מדיניים, אני יכולה להגיד שהייתה, ולא בנושאים פוליטיים, זה התפקיד, והיא אכן עשתה זאת, והיא עשתה זאת בצורה מדהימה, וכפי שראש הממשלה אמר, היא הובילה תהליכים חשיבים מאוד, במיוחד מול ממשל ביידן, מול ארצות הברית, גם בנושא האיראני, הייתה אחת מהנשים המוכשרות שלי באופן אישי יצא להכיר, ואני מאוד מקווה שעוד יצא לנו לא, עוד יחד. אז חשיבות התפקיד הזה של היועצת המדינית, מה כל כך היה נורא, ואם לא לחכות, את יודעת, אולי פחות מחודש, שאיזו שתיאמה את ביקור הנשיא ביידן, כאן בישראל, למה לא לחכות לביקור הזה? אני חושבת שזו שאלה שצריך לשאול אותה. אוקיי, ושאלה אחרונה לקראת... בסופו של דבר ענתה שהיא בחרה להתפנות לחיי הפרטיים, ואני יכולה גם להבין אותה. בהחלט יכולה להבין אותה. לקראת האייטם הבא שלנו רציתי לשאול, ימינה תתמוך בחוק יסוד השוויון של כחול לבן בשבוע הבא? תראה, יש לנו ישיבות סיעה, וימינה מקבלת את ההחלטות האלה ביחד בישיבות הסיעה. אנחנו נשב, נדון, כל אחד יביע את דעתו, עוד לא התקבלה החלטה בנושא. אוקיי, אז בינתיים, את אומרת, זה לא סופי, לא חד משמעית שמתנגדים כמו שהיה בעבר, יכול להיות שיהיה פה קוניונקטורה פוליטית שאפשר לשקול אותה. אני חושבת שאנחנו נדון בזה, ותשמעו את התשובה היום בצורה מצוינת אחרי הישיבה היציאה. לא רוצה לקחת אחריות, סטלה, זה בסדר. סטלה ויינשטיין, מנכ"לית מפלגת ימינה, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לכם. טוב, אז בואו ניקח את הסיפור הזה של חוק הלאום ושר האוצר. אמרתי... התעוררו בבוקר ונזכרו בחוק הזה. אתה יודע, זה כל כך מעצבן במידה מסוימת, אתה יודע. סגן אלוף מחמוד חיר לדין הוא באמת גיבור ישראל, והוא נהרג ב-2018, היום חושפו את שמו.
ולי זה תמיד מריח איזשהו ריח כזה של פופוליזם, של אולי עכשיו צריך לשנות את חוק הלאום. אין ספק, האיש עשה הרבה, המון לא עבור המדינת ישראל. לא היו חייבים לחכות לפרסום שמו, מספיק כן. ב-2018. השאלה שלי, כאילו, בעיניים שלך, ליברמן מזהה פה איזשהו מאגר מצביעים פוטנציאליים, שהוא מחליט צורך עכשיו ללכת ולדבר לכיוון הזה. תראה, לליברמן, בישראל ביתנו יש חבר כנסת, חמד עמאר, הוא לא חבר כנסת, הוא שר, שר במשרד האוצר, מהעדה הדרוזית, נלחם על הקולות של החברה הזו, מדי בחירות להביא אותם לישראל ביתנו. יכול להיות שאביגדור ליברמן מזהה קצת הליכה לבחירות ורוצה לשמור את הקהל יד הזה, ולכן עושה את זה. אבל איפה אותו אביגדור ליברמן שהצביע בעד החוק הזה? כן. אותו חוק שעכשיו, שהוא ממש קורה בימים אלו. שמע, הנוכחי. סטלה לא רצתה להתחייב, אבל אנחנו יודעים את העמדה המסורתית של ימינה, אגב, יכול להיות שגם של חלק מהחבר'ה בתקווה חדשה. נכון. כך שחוק יסוד השוויון למעשה מעגן את השוויון בחוק יסוד, מה שלא קורה כרגע באף חוק בישראל, על פי הפסיקה והפרשנות, כמובן דברים מפרשים אותם על פי השוויון, אבל ברגע, once זה חוק שוויון, הוא יתעלה על חוק הלאום, שחוק הלאום מכיר במעמדו הייחודי של העם היהודי במדינת ישראל, על הצורך לחזק את ההתיישבות היהודית בעם ישראל. ומעניין לראות האם החוק הזה עוד פעם יהיה איזה סיבוב. אגב, אז יתגלה הבלוף. אם יצליחו, יצליחו. ואם לא, אני יודע שזה בלוף. אני גם אזכיר לך ולצופים שלנו, בסופו של דבר מדובר בממשלה פריטטית, אולי אנחנו נותנים לשכוח את זה. צודק. ויש עניין של הסכמה משותפת, או וטואים גם, בכל מה שקשור לחוקי יסוד, מדובר כאן בחוק יסוד. כן. זאת אומרת, אני לא בטוח שמעבר לציוצים שראינו היום, גם שמרב מיכאל, גם שאבי גדור לברמן, גם אולי של מוסי רז, אנחנו נראה מכאן התקדמות. טוב. עכשיו רוצים לדבר על עוד נושא אחד, שקרה היום בישיבת הממשלה. ביזרי מאוד. עימות בין ראש הממשלה לבין שר הביטחון. לא למעבר של פועלים פלסטינאים של ישראל. קשור, אבל כן. כן, אבל לא משהו ש... קשור בעקיפין, אז על קרדיט. כן, על קרדיט. אומר שר הביטחון בני גנץ לראש הממשלה, איך שהוא מסיים בעצם את הדברים שלו לתקשורת, אומר, לא הזכרת אותי. אתה כל הזמן אומר, אני. יש עוד אנשים שעשו ופועלים בנושא הביטחוני, ואתה יכולת להזכיר אותי. אומר לו ראש הממשלה בנט, אני מזכיר אותך תמיד בפייסבוק שלי. כן, אבל אתה יודע... אומר לו בני גנץ, 100%, אני אסתכל ושם אני אחפש את הביטחון שלי בפייסבוק. צריך לומר, יניר ביושר, ראש הממשלה נפתלי בנט, דווקא ממש לא אני ואני ואני ואני. הכל יחסי כמובן. כן, לא, אנחנו רואים אותו כל הזמן מדבר באנחנו, כל פוסט שהוא מעלה הוא מדבר באנחנו, ונגמר התקופה של אני. ודרך אגב, אם תיכנסו לפייסבוק של ראש הממשלה, אתם תראו תמונה בלמעלה, גם של ראש הממשלה וגם של בני גנץ, ביחד בבית הנשיא ביום העצמאות. זאת אומרת, ראש הממשלה נפתלי בנט תמיד מתעסק דווקא בלא אני, מעניין מאוד מה שגנץ אומר, בתחושות שלו. טוב, אז עכשיו מי שאחד שמכיר גם את בני גנץ, דרך אגב, לא רע. ובכלל פוליטיקאים. יועץ תקשורת רונן צור, שלום. שלום, ערב טוב. תגיד, יועץ אסטרטגי כמובן. תגיד... פגע בבטן הרכה של גנץ. כן, מה קרה לבני גנץ שפתאום הרגיש צורך בקרדיט ככה פומבי? תשמעו, כולנו אוהבים שמחמיאים לנו, ואם אחרים לא עושים את זה, אנחנו נאלצים לקחת את המשימה על עצמנו. אבל בני גנץ וגם נפתלי בנט וגם יאיר לפיד ואחרים בעצם נמצאים כבר בקמפיין בחירות, מאוד חשוב להם שיכירו בתרומתם. ראינו את הרעיון של לפיד, הרעיון הלא שגרתי של לפיד לעמית סגל בשבוע שעבר. אנחנו רואים את נפתלי בנט מבצע מהלכים, נקרא לזה חריגים, בלשכתו. בני גנץ נאבק כדי שידעו את מקומו בגזרה, בטח נראה את זה גם מאחרים. אנחנו במערכת בחירות, חברים. זהו, אז אנחנו באמת מתחילים לראות חידוד מסרים, ואנחנו גם, אני שומע לפחות, שכל מפלגה יש לה כבר קמפיינר. אף אחד, אין מפלגה שכרגע לא עובדת עם הקמפיינר שלה, ואנחנו נתחיל לראות אותם יותר ויותר בולטים, והשאלה המתבקשת היא, האם פנו אליך כבר, רונן? זה ריטואל שאנחנו מכירים במשרד מדי מערכת בחירות. האמת שאנחנו... ממערכת הבחירות הרביעית גזרנו על עצמנו לא לקחת על עצמנו יותר קמפיינים, אז גם ברביעית לא השתתפנו, ואני מקווה מאוד שנעמוד בפיתויים גם במערכת הזו. זה לא מגרד לך אולי אתה בעצמך להתמודד, לחזור בחזרה? זה מגרד, אבל אנחנו שמים משחה ולחות, וזה בינתיים משמר את האלרגיה. טוב, בוא נדבר, אתה יודע מה, בוא נדבר מי שהתחלנו ומי שאתה גם מכיר בצורה כזו או אחרת, שניים למען אמת, יאיר לפיד ובני גנץ.
כשמתחילים לחדד את המסרים שלהם, לאיזה כיוונים, אתה יודע, בלי כמובן לתת עצות בחינם, לאיזה כיוונים הם צריכים ללכת? בני גנץ למשל? תראו, לשניהם יש כרגע וקטורים שיכולים להגיע לכדי התנגשות. יאיר לפיד, אנחנו רואים את זה במהלכים שהוא עושה, והוא יכול להכחיש, והוא יכול להגיד שהכל צירוף מקרים. ליאיר לפיד מאוד חשוב להיות ראש ממשלת המעבר. לעומתו, נפתלי בנט, מאוד חשוב לו גם להיות ראש ממשלת המעבר, ושניהם בסוג של קרב סמוי. אני ראיתי את יאיר לפיד מכנה את זה כאיזשהו הומור בין השניים. אני לא בטוח שיש כזה הומור בין שניים שמתחרים על תפקיד ראש הממשלה, כל אחד עם המהלכים שלו, אבל כל אחד מהם מבין שראש ממשלת מעבר בישראל יכול להיות ראש ממשלה יותר משלושה או ארבעה חודשים של בחירות, אלא אפילו לתקופה של שנה, שנה וחצי, שזו תקופת זמן לחלוטין לא מבוטלת. את הניסוי הזה במערכות בחירות שחוזרות על עצמן אנחנו כבר מכירים. אז בעניין הזה חשוב לשניהם לשמר את העניין. אני חושב שיאיר לפיד כרגע עוסק בעיקר בניסיון להביא את עצמו לאקווריום ברחוב קפלן בירושלים, ואולי אפילו לבלפור, בעוד שלבני גנץ מאוד חשוב לוודא שבראש החץ, לקראת בחירות קרובות, הוא יהיה המועמד המוביל על גוש המרכז. מי היריב המרכזי שלו כרגע? יאיר לפיד. יאיר לפיד. בוודאי. יאיר לפיד ששבוע שעבר לקח קרדיט, והשבוע בני גנץ חוטף את הג'ננה על זה, ואומר לנפתלי בנט, מה קורה פה? מה זה? אתה לוקח קרדיט, לפיד לוקח קרדיט, מה איתי? אז זה בעצם, אנחנו רואים את ההתנגשות ואת החיכוך הזה. אז בוא נדבר על הפיל או הפלפילון, או על איך שנקרא לזה, מפלגת ימינה, וראש הממשלה נפתלי בנט. נכנס אליך נפתלי בנט, דופק בדלת במשרדו של רונן צור, אומר, תגיד לי, מה אני עושה עכשיו בבחירות? לאן אני הולך? נפתלי בנט הוא סיפור מרתק להיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל. הרי לא היה כדבר הזה שאדם נקלע בסיטואציה של מספר מנדטים זעום לכס ראש הממשלה. ומה אתה מצפה? שאדם במעמדו של ראש ממשלה יעשה, יגיד לעצמו, קרה לי נס, עכשיו בואו ניקח את הנס הזה ונהפוך אותו למשהו ממשי. ממשי הכוונה, נבנה מפלגה, נצבור מנדטים, נזהה את כיווני דעת הקהל, ונגיד לאנשים, תשמעו, אולי נקלעתי בטעות לאירוע, אבל עכשיו אני הולך להישאר פה עוד לעוד הרבה זמן. נפתלי בנט עשה טעות. עשה טעות מאוד מאוד גדולה בהתנהלות הפוליטית שלו, ובעצם התנהל כמו איזה ראש ועדה קרואה, ונפתלי בנט הוא אדם מאוד מוכשר, אני ליוויתי אותו ב-2012 נדמה לי, או 2013, בכניסתו לפוליטיקה וכיבוש המפדל, ולאחר מכן באירועים כאלה ואחרים, הוא אדם מאוד מוכשר, מאוד מאוד פיקח, עם יכולות, באמת שיכולות היו לקבע את מעמדו, בפוליטיקה הישראלית כמנהיג להרבה מאוד שנים, והוא פספס פה הזדמנות גדולה. יש לו תקומה? למפלגת ימינה יש תקומה? לא. וזה בדיוק העניין. נפתלי בנט צריך להיפרד, היה צריך להיפרד, מהמחשבה שהוא ינהיג את הימין של מדינת ישראל, והייתה לו דלת פתוחה להנהיג את המרכז של מדינת ישראל, והוא כאילו, ככל שה... מרכז פתח את הדלת, הוא טרק לו אותה על האצבעות. כן, אבל אתה יודע, רונן, צריך... שהוא גם לא רוצה בזה. כדי להגיע למרכז הזה, כדי להיכנס בדלת הפתוחה הזאת, אתה צריך אנשים אחריך, ובינתיים האנשים רק עוזבים את הציר שהולכים אחריו. נכון, נכון, ונפתלי בנט היה צריך להגיד, אוקיי, האנשים האלה שייכים לקריירה הקודמת שלי כמנהיג הימין האידיאולוגי. נפתלי בנט לא היה צריך לעשות, בעיניי לפחות, כזו כברת דרך גדולה. הוא היה צריך לעבור מהימין למרכז הפוליטי, שאגב, המרכז הפוליטי בישראל, יש בו מרכיבי ימין מאוד משמעותיים. כשבני גנץ הביא 35 מנדטים, ואני הייתי שם, אתם יודעים, הרבה מאוד מהם היו אנשים שהם לא השמאל הרדיקלי. נכון שהיה גם שמאל, אבל היה מרכז פוליטי שיכול להזדהות עם ימין ביטחוני, עם ימין אידיאולוגי, יכול להיות, אבל רונן, שנפתלי בנט לא סיים עם זה, כמו שהוא מדבר בשבוע שעבר על הרוב הדומם, אותו רוב דומם, המרכז אם תרצה. יכול להיות שהוא עדיין בזה, אבל הוא אומר, אני אעשה את זה בבחירות הבאות, אני לא יכול עכשיו, כי בכל זאת אני צריך את אותם אנשים שאחריי, כי אנחנו רק 61. אין יותר את זה. אין, בעיניי, תראו, אתם יודעים, לצערי, אולי לשמחתי, הקדוש ברוך הוא לא נתן לי את כל עשרת הקבין של חוכמה, אז אני אומר רק את דעתי. כן. אני לא חושב שלנפתלי בנט יש תקומה כמנהיג
הימין האידיאולוגי, ולכן גם האנשים שהולכים אחריו כרגע, אז הם ילכו אחריו עוד שבועיים או שלושה, או חודשיים שהממשלה הזאת תשרוד. אבל מה זה אומר להמשך הקריירה הפוליטית? ולהמשך הקריירה הפוליטית, נפתלי בנט היה צריך ללהק, בדיוק כמו שבני גנץ עשה וגם יאיר לפיד עשה, היה צריך ללהק נבחרת חדשה, כן. שפונה למרכז הפוליטי שהוא ענק בישראל, ענק, הוא עצום. יש לו פוטנציאל של אזור 40 מנדטים, והיה צריך להגיד להם, רבותיי, נתתם לי את הוואוצ'ר הזה להנהיג אתכם, אוקיי. אני לוקח את זה וממשיך עם זה קדימה. טוב, נראה עוד אם יש תקומה לנפתלי בנט, כי ימינה, כפי שאמרת, לא, ואני מסכים איתך לגמרי, רונן צור. שאלה גדולה, שאלה גדולה גם עם מי הוא יעבוד, בינתיים אני שומע שהוא עוד לא בחר. רונן צור... מבחינתו אין עדיין בחירות. מבחינתו רונן צור פתוח עדיין להצעות. לא, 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 אני אמרתי מההתחלה שאני לא לוקח. הכל בסדר. לא את המניה הזאת גם. תודה, רונן. תודה. תודה. זהו, עד כאן את הכתבים, אל תלכו לשום מקום, מיד המוסף היומי.